מזל טוב, את בהיריון. זו בדיחה? איזה הריון בראש שלך? התקשרו מהבית חולים, נסי, התעורר. לא שאלת אותו, מה, מי, מו, איך אתה יכול להיות כל כך אדיש? תתחתני איתי. אבא, אני רעב. בבקשה תלך. למה? כי אני בהיריון ואני לא יודעת ממי, בסדר? מה לי ולזה? הוא לא מזהה אותי. סליחה שאני כזה רגשן. הוא צריך לזהן. סליחה? הבן אדם תקוע בגיל 10, זה הדבר היחיד שיוציא אותו מזה.